טוב, אז היום אנחנו נדבר עליו, שמדובר על שלמות של תיק, שנל לבסקין, גודל מדיום. כל האלמנטים עליו הם ציפוי זהב, אוקיי? היום כבר לא עושים ציפוי זהב, הכל ציפוי זהב, כמו שאתם יכולות לראות, תיק מדהים ביופיו. אוקיי? יש עליו קצת סימני שימוש, לא משהו שהוא ממש בולט. בפנים הוא מחולק ככה, פה יש רוחסן. יש לו תא אחד, מגיע עם התעודות שלו, תעודות אותנטיות, וחלל אחד גדול שמאוד מכיל, ועוד חלל פה, או תא. מושלם ברמות, באמת שאין יותר מדי מה להוסיף עליו, כי זה באמת היופי בהתקדמותו. אפשר ללכת איתו כתיק כתף, אוקיי, בצורה כזאת. או, הוא לא קרוס בדי, או בצורה כתף כזאת, שהיא יותר ארוכה. זאת אומרת, אי אפשר לשים אותו בצורת קרוס בדי, כי הרצועה לא מספיק ארוכה. או, ללכת איתו כתיק יד. זהו. הוא נמצא באתר. אוקיי, אפשר לחלק את 12 תשלומים. ובאמת, מי שתקנה אותו זה... אני שולחת לה אותו עם מלא חיבוקים ואהבה.